טוב, כולנו יודעים שהנשיא פרס הוא נשיא טכנולוגיה. אתמול הוא ביקר בבית ספר למדעי המחשב באקדמיית תל אביב-יפו, וזכה שם להדגמה אישית. שי ליבוי תראי יחד איתי של פרויקט חדשני שהופך תמונות רגילות לתמונות תלת מימד. אנחנו פיתחנו כאן עם מערכת שמקבלת תמונה שכרגע צילמו אותך, ומנסה באמצעות דוגמאות של פרצופים אחרים להעריך מה המבנה התלת-מימדי של הפנים שלך. תמונה הוליסטית. לעשות תמונה הוליסטית, ואז אפשר יהיה לסובב ולהראות את התמונה הזאת מזוויות שונות, ובעצם לשחרר את הפנים מהדו-מימד של התמונה. וואו, עכשיו תצטרכי לעמוד עם הזווית גם לקראת תמונת תלת מימד ולשאול, ואין דבר כזה זווית, יכולים לראות אותך מכל זווית. אני עדיין משתדל לתת את הימין שלי, שזה מחמיא יותר. יפה, מלבד העובדה שהפרויקט הסטודנטיאלי הזה הוא באמת מגניב, יש לו גם יישומים מסחריים, כמו למשל האפשרות למדוד משקפיים מהמחשב בבית, לדמות ניתוחים פלסטיים ואין ספור דברים, וזה פשוט פנטסטי, ואנחנו בטח עוד נשמע על זה בקרוב. יפה מאוד. טוב, כדורגל זה